כולם הירק שותה בצהריים וגם בבוקר במיטה שותה כוסי ואז הנוח אחרי דבירה גם לקינוח היא לא ידעה ולא אמרו לה היא כועסת שכלל לא דאגו לה בלי עבודה היא מתייפחת היא עבודה ואין לה שום גרוש על תחת אז קחי עוד שוט של שותה בבית קפה ואז בלילה במיטה בקבוק זכוכית ריק ופתוח מהכבד הורידו לה כבר בניתוח שמחת חיים אין לה שום זכר על החיים שלה אפשר לפתור את רב מכן ומזמן היה ביופי לו רק היה מי שישמור לה על האופי יקחי עוד שוט של ריסי Yeah.